יש עילת הסבירות. יענו, השופט קם בבוקר, מחליט לא סביר בעיניו. אני שואל אותך, חבר הכנסת קריב, למה אנחנו צריכים חוקים? בוא נשים את השופטים, הרי יש להם סבירות, וכל נושא ונושא. בסוף השופט, נניח, מחליט, מחר, שדוד אמסלם אין לו השכלה והוא לא יכול להיות שר, הוא לא יהיה שר. למה ככה השופט חושב?